אתמול במהדורה המרכזית אנחנו למעשה מפרסמים שמבצע מחנות קיץ צפוי להימשך גם בימים הבאים ללא הגבלת זמן, ואף שוקלים אולי להרחיב אותו לאזורים דרומיים יותר. יתרה מכך, אומרנו, גורם ביטחוני בכיר, אנחנו מבינים דבר מאוד פשוט, שכרגע חברון הופכת להיות מוקד טרור רציני, הרבה מאוד כסף מחמאס חול נכנס לשם, הרבה ידע ורצון לבצע פיגועים קשים, אנחנו עושים הכל על מנת למנוע את זה, אבל אם לא, חברון תראה כמו מחנה ג'נין. יתרה מכך, אנחנו גם מבינים היטב שכל הניסים של אירועי פיגועי התופת הם דבר שמבינים במערכת הביטחון שיכול להשתנות בן רגע, ועל כן שוקלים כרגע אולי להרחיב כאמור גם את מחנות קיץ לאזורים אחרים, גם האופציה האווירית כמובן נשקלת, ואנחנו נמשיך ונעקוב אחר ההתפתחויות.